עברון מערכות, נציגת און SSI בישראל. אבטחת סביבה פיזית דורשת גישה משולבת כלפי גילוי והפצה של מידע. אוקיולריס הינה פלטפורמת תוכנה פורצת דרך של און SSI עבור ניהול וידאו IP. היא הופכת את מערכת פיקוח הוידאו לפלטפורמה של ניהול אינפורמציית אבטחה פיזית אמיתית במגוון רחב של תעשיות ומגזרים, רשויות מקומיות ומשרדי ממשלה, תחבורה, קמעונאות, חברות תעשייתיות, חינוך ועוד. אוקיולריס מאגדת וידאו IP ממספר בלתי מוגבל של מצלמות המחוברות לשרתי הקלטה מרובים באתרים מרובים, עם מערכות וידאו חכמות ומערכות אבטחה פיזית הטובות מסוגן. אירועים והתראות מתקבלים ממערכות בקרת כניסה, וידאו אנליטי, לחצני מצוקה, התקני מגע יבשים, מערכות טרנסקציה, קוראי לוחות רישוי, גלאי קרינה וחומרים מסוכנים, גלאי קול ומערכות נתונים ואבטחה פיזית אחרות. ההדגמה הבאה מציגה את הטיפול בהפרת אבטחה אפשרית בסביבת הקמפוס, כשהיא עוברת דרך תהליך גילוי האירוע, התראת הוידאו האוטומטית, החקירה, הפצת הוידאו למשתמשים ויצירת הראיות. בתוך נקודת כניסה מנוטרת של אוקיולריס מנהלת מערכת בקרת כניסה משולבת כניסת אנשים אל תוך מתקן מאובטח. כל מידע שמתקבל מכל העברת כרטיס נשלח לאוקיולריס ונרשם כאירוע שלאחר מכן ניתן למצוא ולהציג. נקודת הכניסה מנוטרת גם על ידי מצלמת וידאו IP המחוברת לוידאו רקורדר של און SSI או של חברה אחרת. הוידאו האנליטי של אוקיולריס מנתח את דפוסי תנועת הנכנסים על מנת לגלות כניסה חריגה. שני אנשים הנכנסים בהעברת כרטיס אחד, מה שלא ניתן היה לגלות על ידי מערכת בקרת הכניסה בלבד. באמצעות תהליך מיזוג האירועים, אירוע יחיד של העברת כרטיס שמתקבל ממערכת בקרת הכניסה משולב עם אירוע הכניסה החריגה ממערכות הוידאו האנליטי. התוצאה היא אירוע מורכב המוגדר כניסה לא חוקית. נקודת הכניסה נפרצה, ביטחון המתקן הופר. בזמן היווצרות האירוע, התראת וידאו נדחפת בזמן אמת ומופיעה על המוניטור של קצין הביטחון של המתקן. בשימוש בהשגחה על גבי מסך ריק, חלונות הצפייה באוקיולריס קליינט מעוצבים כך שישארו ריקים עד שיתמלאו בהתראות וידאו. היות והתראות האירועים מתקבלות באופן אוטומטי, נדרש מספר קטן יותר של מפעילים. הקב"ט מגדיל את הוידאו על פני המסך, ואם יש צורך, סוקר בו זמנית את ההקלטה על מנת להתחקות אחר עקבותיו של העבריין באמצעות נקודות מבט ממספר מצלמות מוקלטות בו זמנית. על ידי שימוש בממשק הניווט מבוסס המפות של אוקיולריס קליינט, הקב"ט מנווט מיד ועובר במהירות אל תוך הבניין בו הראה התקרית, ועל ידי פעולת גרור ושחרר פשוטה הוא מעלה קבוצת מצלמות שלמה אל צג המוניטור שלו. כשהוא מחליט איזו מצלמה מכסה בצורה הטובה ביותר את הפריצה, הוא עובר לשליחת וידאו דחיפה ידני למוקד הביטחון המקומי. אוקיולריס מאפשרת שליחת התראת וידאו דחיפה ידני למיקומים מרובים. בלחיצה אחת דוחף הקב"ט התראת וידאו בזמן אמת למוקד הביטחון. תפריט נפתח, מציג רשימה נוחה בה מופיעים שירותי חירום רפואיים, מוסדות אכיפת חוק ונמענים אחרים ברשת. וידאו בזמן אמת מופיע מיד על קיר הוידאו של מוקד הביטחון, כמו גם על מסך האוקיולריס קליינט של הקב"ט. הקב"ט מציג את ההתראה על מסך מלא בממשק האוקיולריס קליינט. ליצירת גישה מהירה לזמן הכניסה המדויק, הקב"ט מפעיל את ציר הזמן, תנועה על מנת לזכור תקופת זמן מורחבת. הרצה מסונכרנת של מצלמות מרובות מאפשרת מעקב אחרי צעדי החשוד ממצלמה אחת לאחרת מבלי לאבד מגע עם מיקומו המדויק. מפעילים מרובים במיקומים שונים יכולים לגשת ולטפל באירועים שהתגלו באופן סימולטני על פני המערכת כולה באמצעות פאנל ניהול האירועים המשותפים. לחיצה על רשימת ההתראות המתעדכנת באופן דינמי תציג את האירוע המוקלט, כמו גם זרימת וידאו בזמן אמת מאותה המצלמה להמשך פיקוח וחקירה. המיקום המדויק של האירוע מצוין בבירור על מפת הניווט, עם גישה קלה למצלמות הקרובות. אירועים שטופלו מאוחסנים ביחד עם כל אינפורמציית האירוע והערות המפעילים.
באותו זמן, על מסך אוקיולריס קליינט אחר, קב"ט נוסף משתמש בכלי פריסת הזמן ופריסת התנועה של האוקיולריס קליינט על מנת לגלות מתי הכנה העבריין את כלי הרכב שלו. בתוך שניות הרכב נמצא. ברגע שנמצא החשוד, הקב"ט מגדיל את התמונה על ידי שימוש ב-PTZ דיגיטלי על ידי משיכת ריבוע פשוטה על פני המסך. החשוד זוהה. בשלב זה דוחף הקב"ט בחדר הבקרה התראת וידאו בזמן אמת למסוף נתונים נייד של סיור ביטחון ממונע, MDT. הקב"ט ברכב יכול לצפות בווידאו בזמן אמת כמו גם בווידאו מוקלט על מנת לקבוע את מיקומו העכשווי של החשוד. ביציאתו מהרכב מתחבר הקב"ט למערכת הווידאו באמצעות מחשב כף יד או טלפון חכם על ידי שימוש באפליקציות וידאו ניידות של OnSSI, NetCell ו-NetPDA. דבר זה מאפשר פיקוח מקרוב על האירוע ומספק מידע בזמן אמת בעוד הקב"ט נמצא במרחק בטוח. לאחר זיהוי חיובי ומציאת מיקומו המדויק של העבריין, הוא נתפס ונעצר. בחזרה במוקד הבקרה המקומי מסומנים קטעי וידאו ממצלמה אחת או ממצלמות מרובות ובונים תיק אירוע. על ידי שימוש בממשק גרפי פשוט מודגשים הקטעים המסומנים ונוספות אינפורמציית האירוע והערות המפעיל. ברגע שנכנסו, מאוחסנים הקטעים המסומנים בבסיס נתונים על שרת אוקיולריס ויכולים להימצא בקלות לצורך חקירה נוספת. עבור מטרות משפטיות ניתן לייצא בסיס נתוני וידאו ממצלמות מרובות המסומן באופן דיגיטלי בסימן מים, אשר מבטיח את אותנטיות נתוני הוידאו, או באם יש צורך ניתן לייצא ראיות כקובץ AVI או כדוח אירוע בתמונות. OnSSI אוקיולריס מייצגת את החדשנות בניהול וידאו IP. בהינתן ההוכחות, כלי החקירה וממשק המשתמש הידידותי, מתאפשרים גילוי, שיתוף בניהול החקירה וטיפול בראיות של האירועים. והכל תוך זמן קצר. אוקיולריס היא הפלטפורמה לניהול וידאו IP. עברון מערכות, נציגת OnSSI בישראל.